הרב צבי יהודה דיבר הרבה על ארץ ישראל, ובזכותו יש הרבה יישובים והרבה מקומות בארץ ישראל. והרב צבי יהודה עשה עוד שני דברים, ואני רוצה רק להזכיר אותם, ולשם זה אנחנו גם פה מתכנסים. אחד, היה חשוב מאוד התורה. תורה הייתה חשובה מאוד, ואנחנו ברשת לקחנו לעצמנו את הנושא של התורה, להפיץ אותה כמה שיותר. שתיים, אמרנו, הנושא הנקודה השנייה, אמרנו זה ארץ ישראל. והנקודה השלישית זה מידות. איך משלבים בין כל הדברים הגדולים למידות. זה הסוף שלכם! נכנס לך להפתוציא, תשאלה, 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 תשאלה,